שלום לכולם, אני רוצה להראות לכם את הנושא של מכפלה סקלרית של וקטורים אלגבריים שלמדנו בכיתה. והעניין הזה הולך ככה. אנחנו למדנו שאם יש לנו שני וקטורים u ו-v, אז המכפלה הסקלרית שלהם היא u.v, שמוגדרת כגודל u כפול גודל v כפול קוס הזווית שביניהם. עכשיו, למדנו שלווקטור יש גם כן ערך אלגברי. נניח שהערך האלגברי של v הוא v1, v2, v3, כלומר אלה הקואורדינטות שלו, והערך האלגברי של u זה u1, u2, u3, זה ה-x, y, z. אז u.v אפשר להוכיח ש-u.v שווה ל-u1 כפול v1 ועוד u2 כפול v2 ועוד u3 כפול v3. ואתם רואים שהתוצאה של הדבר הזה זה סקלר, כמו שהיינו מצפים שיהיה. במילים אחרות אנחנו עושים x כפול x, y כפול y, z כפול z, ומחברים את זה. אז בואו נראה איזושהי דוגמה. אני נותן לכם וקטורים u, שהגודל האלגברי שלו זה 1, 2, 1, ווקטור v, שהגודל האלגברי שלו זה 0, 3, 5. ואני רוצה שתמצאו את הזווית בין הוקטורים. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את זה. מצד אחד אני יודע ש-u.v שווה לגודל u. גודל u, תשימו לב, u, הייצוג האלגברי שלו, הייצוג האלגברי הזה, 1, 2, 1, אומר שאם נעתיק אותו לראשית הצירים, כן, ראשית הצירים המרחבית, אם נעתיק אותו לראשית הצירים המרחבית, אז הקודקוד שלו יהיה ב-1, 2, 1. לכן גודלו של u הוא, לפי הנוסחת דיסטנס שלמדנו, 1 פחות 0 בריבוע ועוד 2 פחות 0 בריבוע ועוד 1 פחות 0 בריבוע, כל זה בשורש. אז אם ככה, גודל u שווה לשורש של 1 פחות 0 בריבוע, זה 1 בריבוע, ועוד 2 פחות 0 בריבוע, 2 בריבוע, ועוד 1 פחות 0 בריבוע, שזה 1 בריבוע. אז גודל u כפול, באותו אופן גודל v. נניח שאנחנו מעתיקים את v לראשית הצירים, אז אם ככה, הקודקוד שלו יהיה ב-0.35, והאורך שלו לפי נוסחת דיסטנס יהיה 0 פחות 0 בריבוע, כלומר 0 בריבוע, ועוד 3 פחות 0 בריבוע, ועוד 5 פחות 0 בריבוע. אז זה גודל כפול גודל, כפול קוס הזווית שביניהם, שאותה אנחנו מחפשים. מצד אחד. מצד שני, למדנו, כרגע לפי מה שלמדנו עכשיו, u.v שווה ל-x כפול x, 1 כפול 0, ועוד y כפול y, 2 כפול 3, ועוד z כפול z, 1 כפול 5. וכמו שאתם רואים, קיבלנו פה משוואה בנעלם אחד, ומכאן אני יכול לחלץ את קוס אלפא. אז בואו נעשה את זה רק בשביל שיהיה לנו את זה. 2 כפול 3 זה 6, 1 כפול 5 זה 5, אז זה יוצא 11. חלקי, אני מעביר את שני השורשים האלה בחילוק. אז פה אני מקבל 1 ועוד 1 זה 2 ועוד 4 זה 6, אז אני מקבל שורש 6, כפול, פה אני מקבל שורש 34, נכון? 9 ועוד 25, שווה קוס אלפא. עושים שיפט קוסינוס ומוצאים את הזווית. עד כאן.